נשמע חברים, כאן בלון מורה בוצרים והקרמים של יקב כביר, בוצרים צילון מואר. מהמם מה שהולך כאן, האשכולות מהממים, מה שיוצא כאן מהקרם. תראו, בוא תראה איזה ישרה. אבא, אני לא... עוד רגע אני מחזיר לך אהרון, יש פה סרטון הטוויטר, זה לא באמצע. אבא, יש לי... שיכלת עצות. מה יש פארון? עוד הרבה. בסדר. אין? לא. רגע, איפה... אבא, יש לי פה אחד שאני לא יודע שהוא... מי שלא יצא לו להיות עדיין פה באלון מורה, יש ליקב כביר מרכז מבקרים ממש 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 יפה. פשוט פספוס. אני כאילו הייתי מתבייש להגיד, לא הייתי באלון מורה, זה די מביך, אז כאילו פשוט תבואו ותהיו. חוויה מרתקת, חלון לעולם היין בשומרון, זה ממש כיף לבוא ולראות, עשו את זה יפה ומושקע, אז כולם מוזמנים, תבואו ויהיה כיף. יאללה ביי.